קצת מה? תראו, עד עכשיו, נעשה חזרה קצרה, נתאפס ביחד ונתקדם. עברנו תהליך כזה, בסדר? המקום הכי נמוך, המחנה המשותף הנמוך שרוב בני אדם נמצאים בו, נכון? כי לצערנו, מחנה משותף רחב הוא בדרך כלל תמיד נמוך ושטחי. אמונה שווה פחות משכל. פחות משכל. אני מאמין כשאני לא יודע. אני לא צריך להאמין לך ששתיים ועוד שתיים שווה ארבע, כי אני עושה את זה במקום וזהו. אבל אם עכשיו תפציץ איזו משוואה מתמטית של רמת התואר שני במתמטיקה, אז כנראה שאני אגיד לך אחרי כמה ניסיונות, מאמין. בסדר? כי עזוב אותי, אין לי כוח. מאמין לך שזה ככה. אבל אז אמונה זה דבר נורא חלש, נורא מסכן, זה גם חסר ודאות, וגם קשה לברוח מזה שיש פה כל הזמן מנגינה של, בסדר, נו, אין לי כוח, זורם. אז אמרנו, זאת אמונה באלוקים. ברור שלא. כל הדורות יוכיחו שמסור את הנפש. אלא מה? צריך להעמיק יותר ולהבין שאמונה זה לא פחות משכל, אלא הרבה יותר. הפסוק המרכזי שממנו יצאנו לכל הבירור זה וידעת היום והשבותה אל לבביך. זה פסוק מאוד חשוב. א', כי כלולים בו כל עיקרי האמונה. מה צריך לדעת ולהשיב אל הלב? כי השם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. אבל ב', רגע, אז קודם כל, שתי סיבות באתי להגיד. למה הפסוק הזה חשוב? א', כי הוא כולל את כל יסודות האמונה. ב', כי הוא מלמד אותנו את השלבים השונים. שבאמת שלב א' זאת ידיעה, צריך לדעת שהשם הוא האלוקים וכו'. אבל כלול פה עוד משהו. כתוב שהידיעה היא לא מספיקה. וידעת היום והשבותה אל לבביך. כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אז אמרנו, רואים בפסוק שאחרי שאני יודע יש עוד דבר. צריך להשיב אל הלב. ומפה לקחנו את ההגדרה שוב. אם המבט השטחי חושב שאמונה זה צולע, אמונה זה כשאין שכל, בא הפסוק הזה והופך את כל המשוואה ואומר בדיוק הפוך. אמונה זה אחרי השכל. כי לא כל דבר שאני יודע, אני גם מאמין בו. אבל דבר שאני מאמין בו, זה אומר שחוץ מזה שאני יודע, אני גם מאמין. טוב, אז זה מאוד יפה, אבל גם זה עצמו צריך ביאור, מה זה אומר? אז התחלנו לדבר בהרחבה על דבר שכל אחד שם לב מיד כשהוא מתחיל לחשוב על זה, שאומנם במוח שלנו יש אלפי ידיעות, יש לנו מגירות, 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 עם המון דברים שאנחנו יודעים, אבל מאוד קל לשים לב שכשאני בוחן את כל הידיעות, אפשר לבחון שני פרמטרים. בסדר, בעצם אני מתרגם את הפסקה באורות הקודש שלמדנו ביחד. פרמטר אחד בו אפשר לבחון את כל הידיעות שלי, זה מה אמת ומה שקר. סתם, האם הידיעה הזאת נכונה, אמיתית, צודקת או שקרית? לא נכונה. אבל יש פרמטר נוסף, אומר הרב קוק, קריטי, שחייבים למדוד איתו כל ידיעה. הידיעה הזאת היא חשובה, נצרכת, קיומית או לא. כי אם נבחון ככה את כל הידיעות, אנחנו נגלה שיש לנו מלא מלא ידיעות שוואלה, לא מזיזות לנו. לא חשובות, לא... ואז במסגרת הזאת אמרתי המון המון זוויות שונות, המון ניואנסים, המון לא קיומי, לא חשוב, לא נותן לי משמעות, לא מעצב אותי. ניסיתי להפיל את האסימון מאלף כיוונים. אמרתי לכם, נכון, את הדוגמה הזאת? צורך, חשיבות, קיומיות, משמעות, מעצב אותי, מגדיר אותי. נכון, אמרתי לכם דוגמה, אם כל אחד יקבל דף חלק ויתבקש לכתוב את השם שלו, ושלוש שורות שמגדירות מי הוא, אף אחד לא יכתוב, יודע שבירת אנגליה זה לונדון. ואני אשאל אותך, מה, אתה לא יודע את זה? אז מה תגיד? אני יודע, אבל לא ביקשת שאני אכתוב את כל מה שאני יודע, ביקשת שאני אכתוב מה מגדיר אותי, מי אני. בוא נגיד שזאת לא ידיעה מכוננת אצלי. אז זה השאלה, מתי ידיעות מפסיקות להיות סתם ידיעות בנאליות?
אמיתיות, לא אמיתיות, וואלה, לא מעניין, ומתחילות להיות ידיעות מכוננות, חיוניות, נצרכות, מעצבות. זה משהו אחר. כל אחד יתבונן בעצמו, הוא יראה שיש לו ידיעות כאלה. יש ידיעות שמעצבות את החיים שלך. ידיעה שמפסיקה להיות תיאורטית, מופשטת, מנותקת מהחיים, ומתחילה להיכנס לתוך הלב, וידעת היום והשבותה אל לבביך, זאת אמונה. זה אומר, התוכן הזה, אני לא רק יודע אותו, אני מאמין בו. מה המשמעות מאמין? אמרנו, כאשר יישא האומן את היונק. מה מיוחד בקשר בין האומן ליונק? שזה קשר שכל החיים נשענים עליו. אומן לא יכול, היונק לא יכול בלי האומן. הוא ימות. זה לא לוקסוס, אתם מבינים? האומן לא נותן ליונק איכות חיים. וואלה, יונק בלי אומן, איכות החיים שלו תיפגע פצצות. יהיה לו איכות חיים, לא, יונק בלי אומן ימות. אין לו חיים. זה נקרא אמונה. אני נשען על זה לחלוטין, החיים שלי לא שווים כלום בלי זה. רק ככה אפשר להבין שיהודים עלו על המוקד, נכנסו תחת הגרדום, מה לא, בשירה וריקודים, בוודאות, רק ככה, אי אפשר להבין את זה אחרת. יש פה משהו עמוק, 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 פנימי, שאותו תוכן שאני יודע חודר לתוך העצמות ונהיה החיים שלי, לא יכול בלעדיו. הם לא מזיזות כלום, הם לא ידעו על ידי ביטוי בחיים שלך. לא אמרתי ש... זה לא אמונה. שום, אני בא להגדיר מה זה אמונה. זאת לא אמונה. אמונה זה כאשר ידיעה חודרת ללב ומעצבת את החיים שלך. יותר מזה, נותנת משמעות. בלי זה החיים לא שווים. זה אמונה, זה נקרא להאמין במשהו. הקשר ש... אחת הפסקאות הכי מופלאות בעין היה, הפסקה אולי הכי ארוכה שיש, זאת אומרת, ביחסים, כמות גמרא לעומת הפירוש בעין היה, עין היה שבת א' עמוד 124, שם הרב קוק בעצם מגדיר את המושג אמונה בעריכות חבל על הזמן. הפסקה באה להסביר סיפור בגמרא. הגיע אדם לרבי ברחוב, רבי הולך ברחוב עם אשתו והילדים, ומגיע איזה אדם חצוב ואומר לרבי, אשתך אשתי ובניך בניי. על זה יש אין היה ארוך מעין כמותו, זה בדיוק הדוגמה לשאלה שאתה שואל. הרב קוק בוחר את השורות האלה בגמרא כדי ללמד אותנו דרכם את ההבחנה בין ידיעות תיאורטיות מופשטות, לידיעות שמעצבות חיים. ומזה הוא יוצא לדבר על מה זה אמונה וקשר לקדוש ברוך הוא. למה? כי הנה, האם אדם היה מגיב, האם בן אדם מגיב באותה מידה, אם מישהו היה בא אליו ברחוב ואומר לו, אתה יודע שאנגליה החליטה שלונדון כבר לא עיר הבירה? ועכשיו זה מנצ'סטר. תגיד זה רב ללונדון, אני יכול להגיד. אה? גם אחד אנגלי. אני שואל אותך בכנות, אתה חושב שזה אותו דבר? זה משפיע עליו באותה מידה שאומר לו אשתך היא אשתי? מה אתה אומר? מעניין. לא, זה ברור כשינו. מה, זה מה שהרב מסביר שם? שם, הנה, זו דוגמה. לא קודש, חול. אבל יש ידיעות שכל החיים שלך, אמא שלך, אמא שלך, למיטב ידיעתך, זאת ידיעה כמו ששתיים ועוד שתיים שווה ארבע? כן? לא, חשיבות. הרגע, חשיבות לא. לא. אז הנה דוגמה מעולם החול, אבל זאת ידיעה מכוננת. זה החיים שלך. מה זה ישנה לך? לא אותו דבר, אבל זה ישנה. מה? עכשיו כל המתמטיקה השתנתה. כל הזה. מפסיד עליך. הרב, אבל אם נגיד הרב תבוא תגיד לילד, 18 שנה נגיד הוא מאומץ. כל הרב יגיע לו איזה בום לאיזה שבועיים. כן? זהו. לא נראה לי. גם הרב בחצי שנה, בסוף כאילו התגבר על האידיאל. יבור עליו. זה גם קצת שונה. א', אני חושב שהמשבר יהיה הרבה יותר, אבל זה פרטים, בסדר? זה לא, זה ויכוח קטנוני. לא, בסדר.
אבל אני אומר, נראה לי, בסוף הדוגמה שלך היא לא טובה. כי מה זה מאומץ? הכוונה, מבחינתו, זה אבא ואמא. בסוף אצל הילד המאומץ, באמת זה אבא ואמא שלו. יהיה הרבה יותר מרעיש בשבילו כשהאמא הביולוגית תבוא ותגיד לו, אני אמא שלך. כאילו זה שעכשיו ההורים שלו, שכל החיים גידלו אותו, וזה היה מוכר אצלו, וזה הקרקע היציבה, יגידו, תשמע, יש איפשהו איזה מישהי שהיא אמא שלך. זה זעזע אותו, אבל בסוף לא השתנה לו כלום בחיים. אבל אם תבוא אמא ביולוגית ותגיד, בוא חביבי, אתה בא איתי, אתה שלי, אחרי 18 שנה שהוא גדל אצלם, זה שינוי, מי את בכלל? מה... זה משנה, בטח. אתה, אני מרגיש שאתה לא מבין את כל מה שאנחנו מדברים. כאילו, אדם שמתנהל ככה, אין לך הוכחה גדולה מזו, שהוא מתייחס לידיעה הזאת בשוויון נפש, אז זה לא מעצב את החיים שלו. כי מראש הוא לא היה מאמין. אלא הוא חי בעולם כזה שיש אלוקים, זה הדבר ההגיוני, המסתבר, ככה גידלו אותו. אף פעם לא היה לו כוח לריב עם ההורים. סבבה, אתה אומר שאין, וואלה. חשבתי אחרת, איזה קטע. זורם איתך. זה, ככה לא מגיב אדם מאמין. זה ההוכחה הכי גדולה, שזה לא החיים שלו. אני אומר לך שאנשים עלו על המוקד, נשרפו חיים ושרו עלינו לשבח. אז מה, למה? מה הביא אותם לעשות את זה? כי מה זאת אומרת, תשתחווה לפסל? בחיים לא, אבל תישאר חי. לא נכון, זה מוות. חיים בלי אלוקים זה לא חיים. זה משהו אחר. ספר כוזרי. אם אני מרגיש נגיד שהידיעה הזאת, כאילו אם אני אגלה אותה שהיא לא נכונה, אז זה לא יפתיע על החיים כמו שהרב נתן. זה סימן שהאמונה לא מספיק חזקה, בטח. זה הגדרת האמונה. הדבר חודר לתוך הלב, מעצב את החיים. אתם שואלים שאלות מתבקשות, באמת טובות. חלק נגענו פעמים קודמות, אבל אולי לא תמיד זוכרים, כי השיעור ארוך והרבה זה. חלק, אני חושב, יתבהר מתוך הדפים הבאים. בסדר, ממש, וחלק, אם כל פעם נפתח הכל, אז לא נתקדם מילימטר, אז השאלה איך... לא, אני אומר לכם כל הזמן, תשאלו, הדבר הכי חשוב לי זה השאלות שלכם. אין פה, אנחנו לא לומדים לפי המיקוד ואין בגרות ואין פה עניין להספיק את החומר. אם יש שאלות ומשהו לא מובן, אז זה טוב. אבל... לא קומטר. תראה, השאלה הזאת, מה טוב, גם הנוצרי אומר ככה, בעיניי היא שאלה שצריכה תשובה ארוכה. צריך פה כמה יסודות להעמיד וכמה... אולי נשמור את זה לדף הבא הבא. בסדר? ואז אם זה לא יקבל מענה, אז נתעכב על זה יותר. בסדר? עוד משהו על מה שאמרתי עכשיו? זה עושה רעש. תסגור את הרעש כיבוי, שלא יודע. טוב, רגע, אנחנו באמצע הזה. כי איפה עשינו את הסוויץ'? אמרנו שאם היינו עוצרים פה, אז זה נראה שחייבים ללכת במסלול הזה. אמונה זה דבר שמתחיל בשכל, חייב להתחיל בשכל, כשהשכל מתעמק, חודר ללב, נהיה דבר שאני נשען עליו, אז הוא נהיה אמונה. אמרנו שזה לא כל התמונה בשלמותה, זה גם לא יכול להיות. כי אם אתם זוכרים עוד נקודה שמאוד הרחבנו בה, והיה לי מאוד חשוב שתבינו את הנקודה הזאת, גם מכל הכיוונים, דוגמאות, סיפורים, בדיחות של רב אבינר, התאמצתי מאוד להסביר את זה, בסוף השכל הוא פיפס כזה קטן של החיים. החיים הרבה יותר גדולים מהשכל. נכון? זה, מי שזוכר, מאוד הערכנו להסביר למה המשפט שאמר דקארט, בעצם הרב קוק אומר בעינייה, זה עדות שהוא היה חולה נפש. להגיד, אני חושב, לכן אני קיים, זה מטומטם. זה גם חוסר עצום בבריאות נפשית, אבל זה גם מטומטם שכלית, זה לא לוגי. פילוסופית גם הוא טעה. כי השכל, עם כל הכבוד והערכה, הוא אחד מכוחות החיים. החיים הרבה יותר גדולים מהשכל, ולכן נתתי לכם דוגמה ממש קטנה.
אפילו את הרגש, אנחנו לא מנסים להסביר בשכל. להגיד למישהו, מה שאתה מרגיש זה לא הגיוני, וואלה, זה משפט מטומטם. מה שאני מרגיש לא אמור להיות הגיוני, זה רגש, זה לא שכל. והרגש הוא בסוף גם איזה פיפס של החיים. החיים עצמם, שהם המקור של השכל והרגש והדמיון והרצון וכל כוחות החיים, הם הופעות של החיים. איך אפשר לחשוב שאת החיים אפשר להוכיח בשכל? אומר הרב קוק, יותר טוב להגיד, אני חי, לכן אני חושב, לכן אני רוצה, לכן אני מרגיש. לא אני חושב, אז אני חי. זה ככה מדבר אדם חולה נפש. בסדר? מה אתה רוצה לשאול? בטח. אבל שיעור הקודם לא דיברנו על זה שיש שכל ויש רצון, ובעצם הקו שאנחנו צריכים לחיות אותו בחיים הוא על פי השכל, שלפעמים הרצון הוא מתגלה. שאלה מצוינת, תירוץ פשוט, אני אסביר את ההבדל. באדם יש המון כוחות, יש בו דמיון, רגש, רצון. השכל הוא השולט. זה נכון. מה שאני מרגיש, זה מה שאני מרגיש. מה שאני מדמיין, זה מה שאני מדמיין. מה עושים עכשיו? את זה השכל יכריע. מי שאצלו הרגש מכריע בחיים, הוא מסכן. אדם שהרגש אצלו מכריע, הוא מסכן. כי מה עם האמת? אבל זה לא אומר שהשכל מתערב בצורה כזאת גסה, שהוא אומר לרגש, אתה לא הגיוני. זה לא אותו דבר. הרגש לא אמור להיות הגיוני, הוא אמור להרגיש. עכשיו, לאור זה שאני מרגיש ככה, מה אני אמור לעשות? זו שאלה אחרת. האם אין מציאות שבן אדם, על פי, נגיד לכך, על פי השכל, הוא אומר, טוב, במצב הזה אני לא אמור לחוס, אז אני לא אכעס. כאילו, האם יוצא מצב שיש מציאות, שהשכל מתקן את הרגש כאילו? כן. שאתה, אולי... כן, יכול להיות, אבל שוב, למה? כי הרגש הוא ביטוי טבעי להתעוררות מול מציאות מסוימת. זאת אומרת, כשאני רואה משהו וזה מעצבן אותי, אז אני כועס, אבל אז מסבירים לי שמה שראיתי, זה לא באמת, אז השכל יכול כאילו, אבל שוב, זה ציור מאוד יפה, כי כולם צודקים פה. כי הרגש באותו רגע צדק. מה זאת אומרת? הוא צדק. אתה הולך ברחוב, רואה מישהו רץ, דופק ספרינט, חוטף לזקנת התיק וממשיך לרוץ. כולך עצבים. איזה בן אדם מנוול. ככה זה, אתה אין, לא דופק חשבון, אתה הרי עצמונאי, נכון? שנייה וחצי כבר השגת אותו, הוא מעלי. אתה השגת אותו בככה, ואתה פתאום רואה שהוא בכלל רץ לקחת את התיק מסבתא לסבא שמחכה בתחנה. יצאת כזה מטומטם, ועוד הכי בסה כי זה מישהו מעלי, אז כאילו הוא יצא יותר גבר ממך. אתה כולך מושפל עכשיו, לא יודע מה לעשות עם עצמך. אבל ברגע שדפקת את הספרינט, לא צדקת? זאת אומרת, כשהסברת לעצמך, וואלה, הגנב הזה גונב תיק מזקנה באמצע הרחוב, אני אכנס באבי אבי ויראה לו מה זה. אז זה היה נכון לפעול ככה. אתה שואל, האם שכל אף פעם לא יכול לתקן את הרגש? במובן הזה כן, כי מה שראית זה בכלל לא המציאות. אבל עדיין, אתה היית אמור להתעורר לאור מה שחשבת. כן, יכול להיות. איך סיימנו את המהלך שלנו? אמרנו בסוף, כיוון שבאמת האמונה היא ביטוי של החיים, צדיק באמונתו יחיה. אז האמת היא שלא תמיד חייבים לעבור את המעבר הזה. זה לא תמיד סכמטי, בקיצור, זה לא תמיד מתמטיקה. קודם כל שכל, אחרי השכל נכנס ללב, נהיה אמונה. אלא האמונה גם מדברת לבד, החיים גדולים יותר. ואז היה את כל העריכות שלמרות שהאמונה יכולה לדלג על השכל, היא בחיים לא תסתור את השכל. היא יכולה להיות מעל השכל, אבל לא סותרת. ואז דיברנו על ההבדל בין לשמוע לדברי חכמים, אפילו על ימין שהוא שמאל, אבל לא על מזרח שהוא מערב. בסדר, כל זה, אני צריך עוד פעם, זהו שזוכרים, מבינים מה אני מתכוון. נכון, סגור. יכול להיות מעל השכל, אני לא מבין הכל, מה אני אעשה? לא תמיד אתה מבין למה אמא אומרת את מה שהיא אומרת. והיא תמיד צודקת, וזה מעצבן. מה נעשה? זה האמת. תמיד צריך להקשיב לאמא. בסה. ככה זה. היא מכירה אותך יותר טוב, ויש לה יותר ניסיון, והיא יודעת. אתה לא מבין, בסדר, זה מעל השכל. אבל אתה לא מרגיש שאתה עושה דבר שהוא נגד השכל. וזה גם התשובה שאמרנו לנצרות.
יכול להיות שנוצרי ימסור את הנפש, כי בסוף עצם נקודת האמונה זה צלם אלוקים של כל האדם. להגיד שיש אלוקים ואין בלתו ואין זה, זה מכנה משותף שכל המין האנושי מרגיש שבלי אלוקים החיים באמת פחות שווים. למרות שגם זה בדורות האחרונים של הופעת הכפירה והאתאיזם עבר איזה משבר. אבל שוב, אני אומר ספציפית על הנוצרי, נקודת האמונה בקשר לאלוקים לא מפתיע אותי שיהיה לו. אבל האם הוא ימסור את הנפש על כל פרט, על כל זה, גם יכול להיות הרבה פחות בטוח, וההיסטוריה מוכיחה את זה, אבל גם אם כן, גם זה לא קושיה עליי. כי בסוף אני אומר, אצלו תחת המטריה האווירית הגדולה של אמונה, וזה איך שהוא מצייר אותה, ככה זה מצטייר לו. אבל כשאני בוחן את כל האמונה, אני צריך להבחין טוב טוב בין נקודת האמונה שהיא החיים, לבין אחר כך מה התכנים של האמונה, מה הוא אומר. ושם אני יכול להבחין בצורה מאוד ברורה מה מעל השכל ומה נגד השכל. ומה שנגד השכל, אחר בקשת המחילה, זה שטויות והבלים. וזה מה שדיברנו בכוזרי, שבאופן כל כך עמוק ויפה, מצד אחד אין לו בעיה להגיד לפילוסוף, תקשיב, אתה בנית פה עולם שכלי מדהים, אין לי שום קושייה לוגית, אבל הפכת את האדם לרובוט. ואדם הוא לא רובוט, מה נעשה? אז הוא ידחה אותו נטו בגלל שהוא אומר לו, מה עם החלום? מה, אתה לא חולם חלומות? אבל את הנוצרי שחולם חלומות בהקיץ, יגיד לו, תשמע, איפה השכל פה? וזה לא סותר. לא הגענו. הנושא עכשיו זה תפילה ואמונה, הנושא הבא זה מצוות ואמונה, והנושא אחר כך זה למה צריך ללמוד אמונה. או במילים אחרות, מה היחס בין שכל לאמונה. משהו ממה שאמרתי עכשיו, לא ברור למישהו עד הקצה בקטע כזה שעכשיו אני עושה בוחן פתע, כולם מקבלים 100? מה לא ברור? רגע, אז רק, אבל אתם מבינים, השלמתי את הזה ששלב א' היה חשוב כדי להציל מהטעות. אנשים מזלזלים באמונה, זה נראה להם מטומטם, בלי שכל. מה פתאום, אמונה זה יותר משכל. שלב א', ואז כאילו הציור שכל ואז אמונה. אבל שלב ב', האמת היא שהאמונה היא כל כך גדולה ועמוקה וודאית, שאפילו לא צריכה את השכל. אבל היא לא תסתור את השכל, היא לא צריכה את השכל. כמו שאתה יודע שאתה חי, תוכיח לי. אז לכן אני משלים את כל החשבון, את כל התמונה. את זה אמרתי בהתחלה, כי היה נוח לי להראות בצורה חריפה שהאמונה היא לא פחות משכל, היא יותר, לכן היא באה אחריו. אבל אני אומר, אם נגיד את זה בצורה יותר מדויקת, היא כל כך יותר משכל, היא עצם החיים, שהיא גם לא צריכה את השכל. היא עומדת מצד עצמה, ועדיין היא לא תסתור את השכל, אלא תהיה מעליו. וזה הדגמנו עם האמונת חכמים והאמון בהורים. זה כל המהלך שעשינו בשני שיעורים עמוסים, מייגעים, השתדלתי כמה שפחות חופרים, עם קצת צחוקים וזה, אבל זה התוכן שלמדנו. בסדר? רואים אפשר לחזור עליו ב-10 דקות. זה מובן? מה השאלות? עכשיו כל השאלות תפגיזו. אתם ביחד? לא צריך בירור שכלי. אז הנה, אז אמרתי, זה, נגיע לזה 5 תשובות. תפילה היא אמונה, מצוות ואמונה, אמונה ושכל. בסדר? הדף הבא. 5 תשובות יהיה לשאלה הזאת. שכל לא תמיד יכול להבין את זה, ואז צריך אמון. אבל... זה לא מדויק, אני אמרתי הפוך. תחשוב, זה קריטי. האמון הוא כל כך, האמון הוא לפני השכל. זה ממש קריטי איך אתה מנגן את זה. אתה עדיין שפוט של השכל. ואתה אומר, טוב, אני לא מאמין מספיק, אני לא מבין מספיק, אבל אני אתן אמון, אני התחלתי בדיוק הפוך. אין לי צל של ספק. האמון הוא ודאי. נתתי דוגמה, אדם אוהב את אשתו. אז לא יכול להיבצר מצב שיש לך קושייה, ועד התשובה הזאת תהיה, השכל לא יכול להבין את זה? יכול, אבל זה לא נגד השכל, זה לא סותר. יש דברים שהם מעל השכל, אתה מבין שיש פה היגיון שהוא יותר גדול ממך. אבל זה לא סותר שום דבר, אף אחד לעולם לא יגיד לך בתורה, שאלוהים נהיה אדם ואדם נהיה אלוהים, ושלוש זה אחד ואחד זה שלוש. אבל אם אומרים לזה, הייתי גם יכול לתרץ את זה בפסד, זה מעל השכל. לא, הכוזרי אומר, חלילה לאל שהתורה תסתור דבר מהשכל. ימין ושמאל, מזרח ומערב. לכן אמרתי את כל זה. יש דברים שהם יחסיים.
יש דברים שאתה רואה שיש פה מבט יותר גדול, יותר עליון. אבל אין סתירה, לא יכול להיות סתירה. את השכל מי יצר? נשאל אתכם שאלה. איך נוצרה האש? איך נוצרה האש? מי יודע? אדם הראשון... מה כתוב בחז"ל? אדם הראשון הקיש שתי אבנים, יצא אש. אז מי ברא את האש? אז איך אנחנו מברכים ברכה לבטלה כל מוצאי שבת? ברוך אתה השם, בורא מורה האש. זה אדם הראשון ברא את האש. הוא נתן לאדם הראשון בינה להבין איך להגיע למצב ראשוני. אז יכול להיות שהשכל יסתור את... הרי מי ברא את כל השכל שלנו? אין, זה הולך ביחד. אם אתה מברך בורא מורה האש על האש, יש פה אמירה קריטית. אומרים לך, תשמע, גם כל הפיתוח הטכנולוגי, כל המדע, כל השכל האנושי, זה לא הקדוש ברוך הוא. זה הכל הקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות סתירה? דבר שהוא בשכל האנושי ברור, לא יהיה לזה סתירה. להגיד שיש מעל השכל, זה לא סותר את השכל. כמו שאתה לא תמיד מבין את אמא. אבל זה סתם בגלל הקטנות שלך. יש לי להבין פה עובר הגבול בין להגיד, אני לא מבין את אמא, לבין להגיד שזה כאילו, זה לא הגיוני. יש דבר שהוא מוחלט. זה לא יכול להיות. הדבר הזה לא נכון. שוב, אני אקח את הדוגמה הפשוטה, מזרח ומערב. מזרח לא ישתנה. תורה. אני את הדוגמה הזאת, אמרתי לכם את זה, לא שבמדרשות וזה, שם אני, מה זה... שם זה קריטי. אני תמיד, כל מקום שאני יכול, כל מקום שאני מלמד בנות, לא משנה מאיפה, אני מחפש את התירוץ, לדבר איתם על הימין ושמאל, מזרח ומערב. כי תמיד הם שואלות מה זה, אז אני אומר להם, סתם קחו דוגמה, וזה בכוונה אני רומז לכל מיני דברים מצערים שהיו. הלכה זה מזרח ומערב. אני אומר לבנות, אם רב בעולם, לא משנה כמה הזקן שלו ארוך, כמה הציציות שלו ארוכות, אם רב יגיד משהו נגד ההלכה, זה מזרח ומערב מובהק. מובהק. אין דבר כזה. אם עכשיו זה דברים מנהג, או דברים של הדרכה, או מידות, או זה, בסדר, יש גוונים שונים, טיפוסים שונים, הדרכות שונות, סבבה, זורם. אבל אם זה נגד ההלכה, מה זה, מזרח ומערב קלאסי. מוחלט, מזרח לא יכול להיות מערב, נכון? הזכרנו, זה נהיה שם קוד פה. אמרנו שחכמים חייבים להקשיב להם אפילו על ימין שהוא שמאל ושמאל שהוא ימין, אבל לא על מזרח שהוא מערב ומערב שהוא מזרח. זה אתה לא חייב להקשיב. כי ימין ושמאל זה יחסי. כשאתה מסתכל עליי, הימין ושמאל שלנו הפוכים. אז זה יכול להיות. אבל דברים מוחלטים אין מצב. רב שאומר, ובנות זה קריטי. כי לצערנו היו דברים לא טובים. איך יכול להיות דברים כאלה הזויים? כי כשאתה מתרגל לחבוט את השכל שלך, אז זה נורא. מה, ימין ושמאל? כי למשל, פרשייה נוראית, אחת הקושות שהיו בצפת. כולם יודעים מה היה בצפת? לפני כמה וכמה שנים. התפוצצה פרשייה בצפת. הגיעה אישה לרב שמואל אליהו. ראש ישיבה לשעבר, שעשה דברים נוראים. והוא טיפוס כזה שהוא מקובל, והוא זה. איך קוראים דברים כאלה? כי אדם מכבה את השכל, מתרגל שהרב זה מלאך ומה שהוא אומר עושים. אז מאיפה כל הפרשייה התפוצצה? באה אישה בתמימות, שאלה את הרב שמואל אליהו. אשת איש זה עבירה חמורה? אמר לה כן. אמר, ויש מצב שאפשר להתיר אשת איש? אמר לה לא. אז היא סיפרה לו. אז איך יכול להיות ש... איך קורה דבר כזה? לכן אני חשוב לי להסביר את זה. יש דברים שהם מוחלטים, לא יזוזו מילימטר לעולם. בסדר, דין תורה מובהק, איסור חמור, לא יזוז. מנהג, חומרות, עניינים, סייגים, בסדר. זה יכול להיות. רב אחד יותר מחמיר, רב אחד יותר מקל. אבל יש דברים שזה מזרח מערב. אז לצערנו, אצל בנות, זה קריטי ההבחנה הזאת. צריך לצייד אותם בתובנה הזאת. שאם אי פעם רב יגיד להם משהו לא לפי ההלכה, 10 נורות הזרה צריכות להידלק. אשת איש נראה לי...
לא רק, אבל אני אומר, תבינו כמה זה, כמה התרגלנו לתרבות. לכן אמרתי את כל, לכן הערכתי, חפרתי לכם עם המעבר דירה, צפון, דרום. יש טיפוסים כאלה, כל דבר שואלים את הרב. עכשיו, לא שזה רע, חלילה, חלילה, אל תבינו לא נכון. אמונת חכמים, קשר לתלמידי חכמים. מי שפגש בחיים שלו רב אמיתי יודע. אבל אתה רואה שיש מפגש עם בן אדם שגורם לך להיות בן אדם יותר טוב, יותר לדרוש מעצמך, יותר להיות גדול, יותר... ולכן אמרתי לכם, העולם בצורה שטחית חושב שמי שהולך על עיוור הוא יותר נותן אמון בחכמים. ומי שמקשה ושואל הוא פחות. והאמת היא בדיוק הפוכה, כי הראשון היה טמבל ונשאר טמבל. והשני, הוא כל פעם נהיה יותר קשור לרב, יותר מבין, יותר הופך את הימין ושמאל שלו. אז הוא הרבה יותר נתן אמון בחכמים. מה אתה רוצה לשאול? אבל אמרתי, לא באמת, השתמשתי בזה מתודית. עכשיו, האם אדם יכול, הבנתי, אדם יכול להאמין כאילו שיש משהו עליון, משהו מעליו, אתה אל לדוגמה, אנשים לא יודעים את המילה, למה, אתה חי, אתה רואה עולם, מי יצא את העולם, ברור שבני אדם לא יצאו את העולם של חיים. עכשיו, האם, השאלה, אדם לא יכול להאמין לדוגמה בתורה בלי לחקור אותה, לא? בלי לנסות להבין אותה עם השכל. שלושה מקורות יש לאמונת התורה. השכל, המסורת והנשמה. אבל זו סוגיה גדולה. אבל שלושה מקורות. השכל נכון, מסורת ונשמה. שזה מביא אותנו לנקודה האחרונה. בעצם שם סיימנו פעם שעברה מי שזוכר. שאלנו, אז היסטוריה עם אמא יש לי. היסטוריה עם הרבנים יש לי. אז אני יכול להבין את המנגינה הזאת, תן אמון גם כשאתה לא מבין. כי מספיק פעמים נתתי אמון, או לא נתתי, ואכלתי אותה. אבל איפה ההיסטוריה עם הקדוש ברוך הוא? עכשיו, קחו את כל הדוגמאות, כל הזה, תכלס, מה אנחנו אומרים? אז להאמין באלוקים זה יכול אפילו בלי שכל. זה עצם החיים, כי אני נותן כזה אמון, כי מה? איפה הרזומה? איפה זה? גם פה היה אפשר להגיד מסורת, והיה אפשר להגיד שכל מי שקצת רגיש וחי בעולם ורואה את הטבע, רואה את המציאות, רואה... והראש שלו עובד נורמלי ומבין שכל דבר מחפשים סיבתיות וחוקיות, בסדר, היה... אבל מה התשובה הכי עמוקה? באנו לפרק הזה. בסדר? סגורים? אפשר ללמוד אותו בפנים, המקור הראשון בדף. מה מציק לך? נראה שאתה עושה לי פרצוף. אני? לא, לא מנתי את הדבר האחרון שאתה אמר. איזה נקודה? ממש מהדבר הזה. מה מפריע לי? אני אומר, כשהרב מלווה אותי שנים, ותמיד אני רואה שהימין והשמאל, בונה, הוא פשוט מדהים. אז גם כשאני עכשיו נדרש להקשיב לו ואני לא יודע להסביר, אני יכול לעשות את זה. אבל כי יש לי שנים של ניסיון איתו. איפה הניסיון הזה עם הקדוש ברוך הוא? עכשיו, די, אמא, הרב, זה הכל דוגמאות. אנחנו רוצים להגיע לתכלס. להאמין באלוקים זה אומר, זה נותן משמעות לכל החיים שלי, זה התחושה הכי פנימית והעמוקה, זה הוודאות הכי גדולה, אני אמסור על זה את הנפש, גם כשאני לא מבין, כי מה? איפה, אתה מבין? איפה הוא הפך אותי? איפה ההיסטוריה המשותפת רבת השנים שלנו? אז את זה, אני רוצה ללמוד מהפרק הזה. בסדר? מה הכוונה, מה שאנחנו אומרים על האש, שזה אדם הראשון, זה לא מרסן את הקדוש ברוך הוא, וזה מעל השכל. לא, הרבבת פה כמה דברים. הפוך, אתה רואה שגם מה שהאדם יוצר בשכל שלו, אנחנו מייחסים את זה לקדוש ברוך הוא. כי הוא נתן לך את השכל. אני יכול לברך בורא מאורי האש. כי את המחשבה הזאת שהייתה לאדם הראשון, בוא נקי שתי אבנים, את זה הקדוש ברוך הוא נתן לו. אז לכן... לכן באתי להגיד, למה לא יכול להיות שהשכל והתורה יהיה ביניהם סתירה? זה קצת יותר מסביר את העיקרון שבכוזרי, תורה כמה הוא חריף. חלילה לאל שהתורה תסתור דבר מהשכל. כתוב בכוזרי בצורה חריפה.
שיש סתירה, שיש סתירה בין השכל לתורה. סתירה שהתורה תצחק על השכל, תבוז לו. תגיד משהו שלוגית לא יכול להיות. לכן אני כל הזמן אומר, זה שתי מדרגות שונות. יש לא יכול להיות, לא הגיוני, ויש מעל ההיגיון. מעל ההיגיון זה לא לא הגיוני, זה לא נגד ההיגיון. למה לא יכול להיות נגד ההיגיון? כי גם ההיגיון זה אלוקי. גם ההיגיון שלך הוא אלוקי. זה מה שרציתי להרוויח. אז איך יכול להיות סתירה ביניהם? נכון. כשזה לא סותר, אבל אם הנוצרי בא ואומר לך, אחד זה שלוש, שלוש זה אחד, ואלוהים זה אדם, זה קצת סותר. אז על זה אומר הכוזרי, בחיית, יש גבול. זה שאנחנו מאמינים בדברים שהם לא לפי המציאות, לא לפי ההבנה האנושית המוגבלת, בסדר. אבל להאמין בדברים שסותרים את השכל ועושים ממנו צחוק, יש גבול. שוב, אחד שווה שלוש, זה לוגי? זה נגד השכל. הם אומרים השם אחד. הם לא אליליים, לטענתם. אמינות אומרת שהיא דת מונותאיסטית. אבל היא מאמינה באב, בבן וברוח הקודש. קושייה? לא, לא הבנת. השלוש הם אחד. אה. מה? ואיך הבן נהיה אב, בקיצור, אמרתי לכם, כל הנצרות על רגל אחת, משפט בלטינית, זה אבסורד, לכן אני מאמין. כי ככה הם תופסים את האמונה, זה לא הגיוני, אבל אתה מבין, הם לא הקשיבו טוב בשיעור, והם לא הבינו את הדקויות, והם לקחו את זה עד הקצה. והגזמתם. אז מה? אבל איזה חוקיות? יכול להיות התנהלות אחרת. יכולה להיות התנהלות אחרת. זה גם תלוי איך אתה מבין את הטבע. זה הכל, בסוף, בסוף זה הכל שאלה, אני אחדד, לא, זו שאלה טובה. אם עוד אנשים זה מפריע להם, אז חשוב לטפל בשאלה הזאת. בסוף זה נוגע בשאלה יותר יסודית. אם הטבע זה מציאות שקיימת מצד עצמה, והיא ברזל, זה לא אמור להשתנות. אין מצב שזה ישתנה. אבל אם הטבע בגימטריה אלוקים, ומי שאמר לשמן שידלוק, יאמר לחומץ שידלוק, והרמב"ן בסוף פרשת בו, שמעריך כל כך לבאר איך כל תפקיד הניסים הגלויים, זה שאדם יבין שיש ניסים נסתרים, שכל החיים שלך זה נס. הרי מה הסיכוי שבכלל, מה הסטטיסטיקה שבכלל נוצרת? ומה... אז בעצם הכל יושב על נקודת היסוד של הכל. האם יש אלוקים או אין אלוקים? אם יש אלוקים, אז הטבע זה לא מה שאתה חושב. זה הכל הוא. אז הוא לא יכול לעשות מה שבא לו. אתה מבין? אם אתה משחק איתי משחק, ונקודת המוצא היא שהמשחק הזה יש לו חוקים, זה החוקים. ואני פתאום באמצע המשחק משנה את החוקים. אתה אומר, בוא'נה, מה? אבל אם מראש המצאנו משחק, וההגדרה הייתה, בואו נזרום. אז מה אתה בא אליי בטענות כשאני זורם? בטח, כתוב במערה, לא? יש סדר לניסים. יפה, זה מה שהמערה אומר, בדיוק, קלת הבול. נכון. למה אפשר להגיד את שהאב הבן ברוך הקודש זה גם ניס? גם יכול להיות משהו שהוא ניסי. זה לא מציאות... לא, אבל שוב, זה לא אותו דבר. כי אנחנו לא אומרים... אנחנו... אתה כבר מערבב את הדברים. אני נותן את מלוא הכבוד לכל המציאויות. הטבע הוא אמיתי, כי השם רוצה בו. והוא אמיתי, ויש בו היגיון, והוא עובד. תראה, בני אדם המציאו מטוסים, בלוויינים, בחלליות. הטבע, אתה לא חי בקרקס, בקטע של כל זה רק הצגות מי אמר לך שזה נכון. יש פה משהו, הקדוש ברוך הוא רוצה שתתנהל ככה, ומראה לך פנים. בורא מורה האש, זה מצליח. אופן שהקדוש ברוך הוא מתגלה, דרך חוקי הטבע. הקדוש ברוך הוא יש לו אפשרות כשצריך, זה גם, תראה, תהיה מה אתה רמב"ם, תהיה מה אתה... הקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים סתם כשבא לו, צריך סיבה. יש חוקיות בעולם, יש מגמה. ההבנה שעולם הטבע נברא מתוך מגמה אלוקית, היא רק אומרת שהטבע הוא לא סוף פסוק. הוא עצמו בא לשרת משהו יותר גדול. לכן יש בו את האמת שלו.
ויש בו את המקום של השכל. כשיש סיבה ותכלית יותר גדולה, הטבע יפנה את מקומו ויהיה התנהלות אחרת. שגם לה יש היגיון פנימי. אין דבר, זה היסוד במערל, יש סדר לניסים. אתה חי בעולם של סדר, של שכל, של היגיון, של חוקים. רק יש מערכות חוקים זו על גבי זו. אבל לכן אני אומר, זה מנגינה כל כך שונה מלבוא ולבוז לשכל, להגיד דברים אבסורדים, לא הגיוניים, שאי אפשר להעמיד אותם בשום, ולהגיד שזה הקבוע. זה לא אותו דבר. תגיד אתה, זה לא דומה. טוב, מה מצבנו? בסדר? אני רואה, איבדתי אתכם היום, או שאספתי אתכם, לא יודע, אנחנו בסדר או לא בסדר? עכשיו, רק אני רוצה מפה שתי שורות. בסדר? שורה ראשונה ושורה אחרונה. האמונה אינה לא שכל ולא רגש. שתי טעויות נוראיות שיש בעולם. טעות אחת חושבת שאמונה זה פילוסופיה. וזה מה שהקוזרי צועק על הפילוסוף, נהיית רובוט. מה עם החלום? מצד שני, אוי ואבוי, אם האמונה נהיית רגש. רגש זה דבר זול. לא, תראה, היא לא שכל ולא רגש. היא משהו אחר. הרבה יותר עמוק והרבה יותר גדול. אז אני מחדד, אני מסביר. היא לא שכל במובן שהיא לא רק ידיעה של שתיים ועוד שתיים, לא רק משהו אינטלקטואלי שאדם מוכיח. והיא לא רגש, כי נכון שרגש במובן הזה הוא יותר חי, יותר ער, אבל מצד שני הוא זול, הוא חיצוני. היום בא לי פיצה, מחר בא לי פלאפל, היום אנחנו חברים הכי טובים, מחר אני לא סובל אותך. מעשים שבכל יום. הרגש הוא משתנה. אלא מה היא כן? אלא גילוי עצמי היותר יסודי של מהות הנשמה. זה משפט קשה, ארוך ומאוד מאוד בשפת הרב קוק, אבל במילים פשוטות. כן. האמונה, במילים הכי פשוטות, הרב קוק רוצה להגיד, אמונה זה גילוי של הנשמה שלך. זה אמונה. אתה מאמין כי יש לך נשמה. אם נחזור לשאלה שהצבנו, איפה? אמונה זה גילוי של הנשמה. כיוון שיש לך נשמה, אתה מאמין. אז השאלה גם איך אתה מבין מה זה נשמה. לכן אמרתי, המשפט הזה הוא יסוד הכל. להסביר אותו היה אפשר ללמד שנה שלמה מקורות ברב קוק, בחזל, בראשונים, באחרונים, מה זה נשמה. שנה שלמה נלמד, לא נגמור ולא נבין הכל. אבל לא לשם אני חותר. בוא נגיד במילים הפשוטות, ניקח לענייננו. דיברנו על זה הרבה, נתתי את הדוגמה הזאת. נשמה באופן הכי פשוט, הכי קל, הכי תמציתי, העולם שלנו מתחלק תמיד לשני חלקים. תמיד, תמיד, תמיד. שימו לב, העולם מתחלק בכל הפרמטרים, בכל המישורים. יש שתי ההבחנות הכי יסודיות. יש את התוכן ואת המסגרת. תמיד זה ככה. תקרא לזה אור וכלי, נשמה וגוף, צורה וחומר, איש ואישה, שמיים וארץ. זה לא מדויק. לא מדויק. לא, זה יפתח לנו פה עכשיו. המציאות מתחלקת ככה. אדם שיש לו אידיאלים חבל על הזמן, אבל הם לא מתגשמים, חסר פה משהו, נכון? התוכן זה האידיאל, זה האור. התוכן, המסגרת זה הכלי. מה, כשאתה מדבר על השכל, מה הכוונה? המוח? אני לא ראיתי אותו אף פעם, אין לי הוכחה של כך. אל תה, משם נתחיל. מה? ראיתי למה? לא, כי מה, זה בדיחה עם הילדים, מי אמר שיש למורה שכל, אתה רואה את אלוקים? לא, אז אין אלוקים. אתם רואים את השכל של המורה? אדם בוגר הוא אדם שמבין שאפשר בהרבה צורות להיות ודאי לחלוטין במציאות של משהו. כשאני רואה את התוצאות, אני רואה שקיים פה משהו. ברור שיש 1,000,000% ודאות מוחלטת. מה, אתה לא רואה את התוצאות?
איפה הדבר? לא יודע. מה היכולת שלי להגדיר? אני מסכים שהיא מאוד מוגבלת. רק לפי התוצאות. האם ההגדרה הזאת כוללת את כל מציאות הדבר? ודאי שלא. כי אני פוגש אותו רק דרך התוצאות. אבל אין לי ספק בוודאות של הקיום של הדבר. תראה. אתה נכנס לחדר ורואה שהוא עזבת את החדר בבוקר בזה, טוב ובואו. אתה חוזר כולו מסודר. מי עשה את זה? למה אתה משער שעשה את זה מישהו? אולי זה נעשה לבד. אז זאת אומרת. אבל ראית מישהו מסדר את החדר? לא, אבל הנה, אף לבפלא, הוא מסודר. זה ידיעה ודאית. השכל מתייחס לזה כאמת מוחלטת. זה לא אמונה. זה לא קשור לדיון של אמונה ושכל. אבל שוב, לא ודאות מופשטת של אמת ושקר. כל זה קטגוריית האמת ושקר. אמונה זה קטגוריית הצורך והקיומי והחיוני. אל תערבב. אתה עכשיו פתחת עוד דיון שלא נכנסנו אליו בכלל. למה השכל מייחס ודאות? לא, אין בעיה. זה חשוב לדייק במושגים, אתה מבין? אתה מבין את ה... אנחנו דיברנו על אמת ושקר וצורך. במסגרת האמת ושקר פתח את הדיון. מאיפה אני יודע שמשהו אמיתי ולא שקרי? מה, האם רק מה שאני רואה בעיניים? ברור שלא. 2 + 2 = 4. אם אף פעם לא היית סופר 4 עצמים, בחיים לא היית פוגש 4 עצמים. כל החיים היית עורר רק 3. בחיים לא פגשת 4. אז לא היית יודע את זה ומתייחס לזה כוודאות? כי לא ראית 4, לא ספרת 4? 2 + 2 = 4, השכל מתייחס לזה כאמת גמורה שאין עליה עוררין. למה? כי תעשה את החשבון, 2 + 2 = 4. אני לא צריך לראות ולספור בשביל זה. זה ברור, אתה מבין? זה צעיר, זה... יש לשכל יכולת להבין דברים באופן מופשט. וזה לא פחות ודאי, כי זה לא מוחשי. חוץ מזה, באנו לדיון אחר. מה היחס בין אמת ושקר לצורך? שם זה הדיון של האמונה. סגור? מה שאתם רוצים, אני פה בשביל השאלות שלכם. אנחנו בעצם נתנו הגדרה של האמונה, נכון? אנחנו נתנו את ההגדרה הכי עתיקה. אבל כן. יש מקום להגדרה שכן סותרת, את ההגדרה הרגילה. כן, בטח. למה דווקא בחרנו את המילה אמונה? אני יכול להמציא מילה אחרת. כאילו, למה? אז אמרתי. כל השיעור, כל השיעורים אני... אמונה זה מלשון אמון. אמון זה הדבר הכי עמוק. אמונה זה מלשון כאשר יישא האומן את היונק. אמונה זה שפה של התנ״ך, זה לא... ורסתיך לי באמונה. אמונה זה לא מילה של בן יהודה. זה לא שאני כאילו, מה אתה מתאבד על איזה מושג עברי? אבל זה גם לא אבן שושן, כי אני לא יודע, באמת מעניין. תבדקו מה כתוב באבן שושן, ממש מעניין אותי. אי ודאות הזו... מסכן. הוא לא... בטח שזה טעות. מה, אנחנו מחויבים לאבן שושן? בתנ״ך, זה לא הכוונה. המילה אמונה כתובה לפני אבן שושן, מה נעשה? ורסתיך לי באמונה, ורסתיך לי באי ודאות? לא זורם, נכון? קשה לאבן שושן, מה נעשה? מה עוד אתם שואלים? מה זאת אומרת? אני כאילו, עכשיו יש כל מיני קדושים מהמם, של כל מיני מגובלים וזה, כל מיני הרפוק וזה, כל מיני כאילו דברים מיליונים, שכאילו, אני לא הייתי מביא אותם לבד, וכאילו בלעדיהם האמונה שלי מרגישה לי דרך חלשה, כאילו. אז כאילו עכשיו אני נותר במצב זה, כאילו אני לא יודע בתכלס, כאילו, עד שאני לא קורא את החידוש ההוא וקורא את החידוש הזה, אני לא יודע באמת במה אני מאמין, כאילו. אני נניח... בעצם התפקיד של הדף הזה והבא, זה לענות על השאלה הזאת. אנחנו לא נספיק אותו כבר היום, כי... אבל אני אגיד לכם את השפיץ של הכל, ובבקשה תתאמצו לזכור את זה לשבוע הבא, כי מזה נתחיל אוטוסטרדה על הדף. אני אומר ככה, רגע, אני אכלול את השאלה בתוך הדברים, אני אומר ככה, תראו. בעצם, הפסקה הזאת שרציתי ללמוד, כתוב בדבר כזה. כל יהודי הוא מאמין כי יש לו נשמה. עכשיו לצורך העניין, הכי הכי פשוט, האדם מחפש משמעות.
אמרתי לכם, אדם, שלושה פירושים למילה אדם, עשינו את הדרוש הזה. אדם על שם האדמה, אדם גמטריה מה, אדם מדמה לעליון. תזכירו לי, שבוע הבא מתחילים מזה. אדם, כל אדם. מחפש משמעות כל אדם. כל אדם. במובן מסוים כן, במובן מסוים לא. זו התשובה הכי לויאלית וכנה שאני יכול לתת לך כרגע בלי... לא, למה זה סותר? כל נשמה מחפשת את המשמעות הזאת. נכון. אבל אדם שלא כל אדם נשמה. לא, במובן מסוים, כן. במובן מסוים לכל אדם יש נשמה. כל אדם נברא בצלם אלוקים. כל אדם יש לו צלם אלוקים. ויברא אלוקים את האדם בצלמו. הרי זה כתוב במשנה באבות. חביב אדם שנברא בצלם, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. מפורש במשנה. המעלה, הספר של ישראל, זה שהם נקראו בנים למקום. זה רק ישראל. אבל חביב אדם שנברא בצלם זה כל אדם. גם גוי נברא בצלם. והמשמעות העמוקה של להיברא בצלם, שהוא מחפש משמעות. לענייננו באמת מספיק בזה. באמת מספיק בזה. האדם בתוך תוכו בוערת בו ההכרה שיש משמעות והוא מחפש אותה. בלי זה לא היה אפשר להאמין. אז אני אומר, אם אתה מחפש עם אבא ואמא, הם הוכיחו לי תמיד שהם צודקים, והרבנים הפכו אותי ימין ושמאל, והקדוש ברוך הוא מה? בפנים. אתה מחפש משהו, אתה מחפש. ויש משמעות. איפה, עכשיו השאלה הגדולה זה איפה... ככה מתחיל הכוזרי. אני חולם חלום. מה אני עושה עם זה עכשיו? עכשיו השאלה, איפה הבינגו? המשמעות הזאת שאני מרגיש בפנים, איפה נמצא התאמה? אידיאלית, שלמה, מקסימלית. זה כל המסע של הספר המופלא הזה. זה הספתח. עכשיו, אני מסיים במשל וטס. בעצם יוצא ככה, אם נסכם את כל מה שלמדנו מתחילת הלימוד עד עכשיו, המשל אומר ככה, אתם מכירים את זה שאתה בסוף שיעור, אתה כבר מת שיגמר, אתה עייף ואין לך כוח, ואז אתה מתחיל להזות, אתה לא בטוח אם אתה כבר שומע את הצלצול או לא, כי הצלצול מתחיל חלש ומתחזק. אז אתה מתלבט אם הוא כבר התחיל, או שאתה פשוט ממש לא סובל את השיעור הזה, אתה לא יודע מה הפשט. האדם נברא בצלם אלוקים ויש בו נשמה שמחפשת משמעות. אבל הנשמה הזאת, הקדוש ברוך הוא הכניס אותה בווליום בדיוק כזה, שמאפשר לך את ההתלבטות, אם זה אמיתי או לא. כי וואלה, אם היה מגביר את הווליום, עוד קצת לא היה לך בחירה חופשית. ואם היה מנמיך, היית אבוד. לא היה בחירה. מה זאת אומרת? כי נשמה שמדברת איתך דוגרי וכל מה שהיא רוצה גלוי וידוע, אין לך בחירה. תסביר, תסביר, מה לא מובן? עכשיו אני אגיד, כאילו, הטבעי, הרצון הטבעי שלי מדבר יותר מהנשמה. אבל זה, שוב, אני אומר, אולי אתה לא מספיק מבין את המשמעות של הווליום. אם הנשמה הייתה מדברת דוגרי, הפשט הוא... הבעיה שלנו זה שאנחנו מדברים על נשמה. אבל אנחנו לא חווים אותה בתור האני שלי. כי היא בשקט. אבל אם הנשמה נגלית, הפשט הוא זה אתה. אין האני, הרצונות, הזה, זה רק מה שהיא רוצה. אז, הגוף הוא כלום, אז לחולצה שלך יש מה להגיד? לאחרונה, הבגדים שלכם לאחרונה התערבו בשיקולים משמעותיים שהייתם צריכים? למה לא? התקווה שלי אמרתי שאני רעב. כל זה כי הנשמה לא פה. אם הנשמה הייתה פה, לא היה שום שיקול. רק נשמה. התקווה היינו מוגבלים. אם לא היה גוף, אז היינו מוגבלים. אתה נשמה לא יודעת איך את הגוף. לא. לא. מה, למה זה נכון? כל מה שאנחנו מוגבלים. מי אמר? בסדר, מה זה קשור? אבל איך מזה הסקת שהנשמה לא הייתה צריכה את הגוף? אם הרב אומר שהנשמה, אם היא באמת הייתה פועלת, הגוף לא היה רעב, הוא לא היה גוף. מי אמר שהוא לא היה רעב? אמרתי שהמדדים לא היו מה שאתה כרגע מרגיש בתור בטן מקרקרת וגוף גשמי, הכל היה אחרת. איך היה? כן הייתי צריך. תלד. כן הייתי צריך.
ברור, אבל לא מתוך בטן מקרקרת, מתוך משהו אחר, נשמתי. הכל היה, זה העולם אחר. בקיצור, אין לנו כל כך יכולת. זה דוגמה יפה למעל השכל. קשה, אתה לא יכול לתפוס את זה כל כך. אני רק אומר, זה משל טוב. האדם נברא באופן כזה שכל הזמן הוא מחפש משמעות ויש לו מצפונים ויש לו... אבל זה רגוע. ותכלס, התפקיד שלך בחיים זה להגביר. יש לך יכולת להגביר, אתה גם יכול להנמיך. השאלה איך עושים את זה? זה הנקודה. ברגע שמבינים את זה, זה בעצם נוגע בשאלה שאתה שואל. התפקיד שלי זה להגביר. עכשיו, הדבר הכי חשוב שאני צריך לשאול את עצמי זה מה הכלים. וואלה, ברגע שאתה מבין שזה המשימה, זה התפקיד. תגיד לי, מה מגביר, מה מחליש? אז זה, שבוע הבא. שבוע הבא בלי נדר בעזרת השם. תשמרו את זה.